את שרת פה רק שיר אחד, נסיך מצרים, אבל אנחנו יודעים שיש לך עוד שירים בדיסני, בברנרד וביאנקה. ואני אמרתי לך, תשירי גם ברנרד וביאנקה, ואמרת שאת לא כל כך רוצה. אז... יש לי עם ברנרד וביאנקה, אתם צריכים להבין שזה הכל היה, זה היה עוד בקלטות, והבן הבכור שלי הייתי מראה לו את הכל. זה הסרט הזה נורא הפחיד אותו, והוא נצרב אצלי כחוויה לא פחות סימפטית, ולא רציתי לשיר את השירים עכשיו שוב, אבל אז זהו. אתה התעקשת, ואני התעקשתי בחזרה. לא, אני ניסיתי, בעדינות. ניסית.